חברים וחברות, ברוכים הבאים לישיבת ברא השנתית שלנו. לא עברה שנה מאחרונה, אבל נכון, לא עברה שנה, אבל אנחנו פה התכנסנו שוב. חידו, אתה לא בברא, אתה פה כדי להבטח, אז לא, אני שותף עסקי גם וצבאי. כן, אבל זה ישיבת ברא, אז אתה פשוט תאבטח. אוקיי, אני עומד על הדרך. למה אתה פה? לא, יש, אני רואה. מה אתה עושה פה? רופי, כל זה לך מפה. חידו, בסדר, חידו, זהו, ברא. אוקיי. חידו. מה? הכל בסדר, טיפלתי בבעיית ההבטחה שלנו, חברים, אפשר לחזור ל... אני מצטער, טימלס, אני מבטיח, זה לא ככה כל הזמן. רגע, טימלס, למה אתה פה? רגע, חכה, רגע, בוא, צריך לשחזות רגע דרמטי. אוקיי, כן, עכשיו? לעשות עכשיו? כן, כן. טימלס, למה אתה פה? יש לי עסק איתך. טוב, סתם, לא, אני ידעתי שטימלס יגיע, כל זה היה חלק מההצגה המרשימה שלי. קדימה, טימלס, תיסע בנאום. תודה. שלום, שלום חברי ברא, שמי טימבי נחליאלי, ויש לי הצעה עסקית לכם, אוקיי? עכשיו, אתם מכירים אותי בתור המייסד הדגול של תל אביב 2, וביני לבינכם, אנחנו בבעיות נוראיות, כלכליות, חברתיות ושונות, אתם ראיתם את כל המחאות בחוץ. אז אנחנו חשבנו כבשביל פרויקט כזה, בשביל לקדם את העיר קדימה, אני רוצה להכריז באופן רשמי שאנחנו רוצים להקים אולם תרבות נפלא שיהיה בהשראת האולמות היפים ביותר בעולם. מה לא יהיה לנו שם? הופעות, סטנדאפים. זהו, אני לא יכול להציע לכם כסף, אוקיי, אני אשאיר איתכם, בסדר? אבל מה שאני כן מציע, זה אני מציע ידידות בין תל אביב 2 לבין ברא. מבחינתי, אפשר לקרוא לאולם המפואר הזה אולם ברא. לעשות שלטי ברא, ושכל ההכנסות, או לפחות חלק מההכנסות, ילכו ישירות לברא. מה שאני אבקש מכם, זה את התמיכה הכלכלית שלכם, ואת החומרים בשביל לבנות את האולם הזה. הבנתי. אוקיי, בוא נדון על זה. אל הפינה. יש לי פה שירותים, זה נראה לי החדר הכי טוב כדי לדון. כי מה אתם חושבים? בתור יועץ, אני חושב שאולי כדאי לראות לאן זה מתקדם. למה אתה בתוך השירותים? איך, איך. באמת איך. תקשיבו, אני זה שתורם פה את החומרי בנייה, נראה לי, כי יש לי תחלות. נראה לי זה הכי נוגע אליי, אז מה אתם חושבים שאני צריך להסכים או לא? כי אתם לא צריכים לעשות יותר מדי פה. לא נראה לי, מה כל כך יוצא לנו מזה? לא יודע, פרסום? מה זה עוזר לנו פרסום? מה נראה לך שאנשים יעברו לגור פה? אוקיי, אז יש לי הצעה נגדית להביא לו. הנחה. מה? הנחה? על מה? חומרי בנייה. זה מה שהוא רוצה בסוף, חומרי בנייה. אוקיי. כן, אוקיי, אוקיי. שאנחנו נעשה לו הנחה על החומרי בנייה שהוא צריך מאיתנו. אוקיי. בדיוק. פשרה? אוקיי, יופי, יאללה. אוקיי, טימבלסט. תתעורר, טימבלסט. כן, כן. אז חשבנו על זה, ויש לי חשבות וסמכות בשבילך. אנחנו מוכנים להעביר לך הנחה. מה? זה הדבר הכי מאפן ששמעתי בחיי. מה אני אעשה עם הנחה, דוד? אין לי כסף. אין לי כסף. מה? לא קיבלת מדנישי משהו? לא קיבלתי ממנו כלום. אנחנו קורסים, דוד. אנחנו קורסים. אני מבקש את הידידות שלך, דוד. כל השנים האלה שהיינו בפרלמנט וביחד, אתה לא רוצה לעזור לחבר? מצידי נשנה תל אביב 2 לברא 2, אוקיי? טימלס, ברא 2? באמת? לא, אולי קצת נסחפתי, אבל נמצא פתרון. מה, אולם ברא? מה, תקבל, מה, תקבל תמלוגים מהאירועים שאנחנו נעשה שם? אנחנו נמצא פתרון, אנחנו נעשה משהו. מה עם תל אברא? תל אברא 2? לא, אוקיי, חבר'ה, אוקיי, לא נשנה את השם של העיר, אוקיי? אנחנו נשאיר אותה תל אביב 2. אז טימלס, אני מצטער, אבל כאילו, אני לא יכול להצליח יותר מזה, אין פה הסכמה כל כך. ליאורצ'יק, אחרי כל מה שעשיתי. מה זה? מי זה פה בחוץ? חבי. חבי? היי, בחי. חבי, פולש. אני אטפל בו. חידו, אל תהרוג אותו, חידו, רק סיימנו מלחמה עכשיו, אל תתחיל עוד אחד. אוקיי, בוא נחזור. הבעיה טופלה, לא צריך להודות לי, הכל טוב. קיצר, לנושא הבא שלנו, בבקשה תשבו, אוקיי, זה חשוב. איפה טימבלסט? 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 אוי, נו, מה דבר? טימבלסט? טימבלסט, למה אתה הולך? טימבלסט? וואו, זה היה קצת חוצפה. הוא פשוט הלך מלהגיד לו. בכל מקרה, אז ככה. קיצר, אוקיי, אני אספר לכם סיפור שקרה לי לפני שבוע בערך. הכל התחיל... בואי נע. נו מה, אני לא יכול לספר ככה סיפורים. חבי, אתה רוצה להיכנס פשוט בלהקשיב? טוב. טוב, לא תגיד מילה, אוקיי? יאללה, כנסו בבקשה. קיצר, אני אספר לכם סיפור, אוקיי? לפני שבוע בדיוק, אני הלכתי לי בתוך המיינשאפט שלי, שמצאתי ספאונר. ומה עשיתי באותו רגע? פניתי לעצמי חוות קריפרים. חוות קריפרים עבדה מצוין. היא הפילה גם פאודר, כל זה עם ביצה שקניתי בעצם מביצה לסנגל סנאץ', אחד הווילג'רים של דנישי. קיצר, הכל היה מושלם, עד שליורצ'יק החליט לפוצץ לי אותה עם קריפר. אני? כן. תראו, איך אבי הלך להתחבא, הנה השם האמיתי פה. לא, לא.
זה היית, אתה פוצצת אותו, אוקיי? אבל זה לא הכל, אוקיי? סבבה, הוא פוצץ את הספאונר, אני הייתי מוכן לסלוח לו, אני הלכתי... לא, אני לא רוצה לסלוח לו. תגידי, אתה רוצה להתעסק בהשיגים שלי? חידו, אל תתערב, אל תתערב. אתה רוצה שיקרה מה שקרה לאדיר? לא, אני לא רוצה שיקרה מה שקרה לאדיר. תפסיק ללבוש ראשים של אנשים, זה יופי. אל תתערב. יש עוד מישהו בחוץ, למה כולם באים לפה? אה, זה דניאל. היי חידו. טוב, בוא פנימה, בוא פנימה. היי חבי, מה נשמע? בוא נחליד, נחלק כיסא, יופי. טוב, תחלקו כיסא. זה לא מוזר. אני ממשיך. אז הכל היה בסדר, אוקיי? הפאונר התפוצץ בסדר. אני הייתי מוכן לסלוח על זה. הוא קנה ביצה של קריפר, שוב, כדי לפצות על הטעות, ואני מצאתי ספאונר חדש. ובניתי גם שם חבת קריפרים. או התחלתי יותר נכון. עד שליורצ'יק בא ושבר לי את הספאונר השני גם. זה פשוט לא נכון. הרסת לי שתי ספאונרים. לא נכון, הרסתי שתי ספאונרים, ואז שילמתי 10 סולרים בשביל לקנות מביצה לך סנאגל סנאץ'. וגם ככה קשה למצוא ספאונרים, אוקיי? אז מה שאני מציע פה היום, חברים וחברות, חברי ברא... להרוג אותו. ואתם שם, הזוג הצעיר מאחורה. לא צריך להרוג אותי. היי. אני מציע, הדחה! של ליורצ'יק. או שיט. מברה. קיצר, אני בניתי חוות קריפרים נוספת, שאני כרגע שומר עליה בסוד, רק חידו יודע איפה היא, ואני לא מגלה כי אני מפחד שהוא ישבור לי. אני חושד שליורצ'יק מרגל פה עבור ברית אחרת, ומנסה לחבל לנו בספאונרים ובאסטס בעצם של ברה. אז אני מציע הדחה עד שנברר את העניין הזה יותר לעומק. כרגע אני לא יכול לסמוך על ליורצ'יק, לא עם מידע מסווג של מיקום חוות של ברה, ולא עם כל מיני דברים כאלה ואחרים. לא יודע, תגידו מה דעתכם. זאת ההצעה שלי. אני בעד. בעד. לא נתתם לי בכלל לתת את הנקודה שלי, הוא פשוט סתם מפליל אותי פעם. מי יזמין אותו בכלל? הוא פשוט עומד כאן. ליורצ'יק, בוא דבר, בוא תביא את הנקודה שלך. אני שילמתי כסף מכספי האישי אחרי שהרסתי שניים בשוגג. זה לא היה בכוונה. בשוגג, אדוני. זה בטעות לגמרי. אוקיי, בשוגג, אני דיסטר. אחד אולי בשוגג, אבל השני זה כבר מתחיל להיות חשוד. שני גם היה בשוגג, אני אראה לך מה עשיתי. עשיתי ככה. אוקיי. עד שנחתתי על הספאונר ובטעות גם הוא נהרס. ואז אחרי זה גם שילמתי 10 סולרים אחרי שהמחיר עלה. בכל מקרה, אז ככה. אני גם יודע, ליורצ'יק, שאתה היית בשיחות עם סאקי לפני שהוא הצטרף, ואני לא זוכר מי עוד, טימלס גם אולי, לא יודע, טימלס, הוא היה איתך בשיחות מוזרות כאלה חשודות, אמרו לי את זה בתגובות. ליורצ'יק? טימלס היה איתי בשיחות חשודות? הוא מדבר בכלל? אני לא יודע, לא מודע לבן אדם הזה. מה? אוקיי. אוקיי. אז כפי שאתם יודעים, ליורצ'יק פה שבר שני ספאונרים, אני חייב להגיד גם שאת הספאונר הראשון הוא הראה לי איפה הוא, אז זה גר חטא ראשון שהוא עשה. אני לא הראיתי שום דבר, אתה באת לשם לבד לגמרי ופשוט עקבת אחרי. חבי, בעד מי אתה? רגע, חבי, אתה גילית איפה הספאונר בגלל שעקבת אחרי ליורצ'יק? בדיוק, אוקיי, תן לי להמשיך. הנה רואה, אני לא הראיתי לו, הוא פשוט הלך לשם. זה עדיין רשלנות מצדך. מאחר שראינו את הספאונר, הוא מכר לי כמובן בתמורה לכמה זה היה, סולר או שתי סולר, אני לא זוכר, בתמורה לגן פאודר, ככה שאתם יודעים, הוא שיפר את העסקים בברה, בנוסף. רווחים אתה הבאת לנו? הבאת לנו אחוזים? אתה מכרת לו גן פאודר מהחבת משותפת שלנו? נכון, ותכננתי לתת אחוזים. אהה. לא הספקתי לפגוש אף אחד מכם. בטח. אוקיי, אני ממשיך. חבר'ה, שקט. ואז כשנתקלתי והסתכלתי על החווה, ראיתי שאיזה 3 קריפרים מזדמנים שם למעלה. ואז הצאתי לליורצ'יק, שהוא שם לב לבעיה, לשים סטרינג, קרפט, סלאב, כל דבר שימנע מה... קריפרים, אתם יודעים, לעשות ספאון, אז... רגע, עכשיו יש שאלה. תודה, חבי. טוב, אני שמעתי מספיק, ממש מוזר. כן, שמענו מספיק. לא רק של יורצ'יק שבר שתי ספאונרים, הוא גם ברשנות נתן לחבי לעקוב אחריו ולגלות את המיקום הסודי של החבת קריפרים שלנו. טוב, יאללה, הצבעה. מי נגד? אפילו לא ליורצ'יק, וואו, אוקיי, זה היה קל. טוב. מה? אני בעד. זהו. בעד. בעד. לא שאלתי אם בעד. אני לא שמעתי מה נאמר בכלל. נשאלתי מנגד, לא הצבעת, זהו, מאוחר מדי. טוב, מה, אז ליורצ'יק, אתה בזאת מושהה במודח עד שנחקור יותר את העניין לעומק ונגיע למסקנות יותר ברורות, אבל נכון לעכשיו אתה סכנה לביטחון ברה. ליורצ'יק, קשה ותאמר את דברו. אוקיי, תחקרו, תגלו ותחזרו גם על 4. קשה ותאמר את דברו, יש לך כמה שניות לצאת מפה, יופי. טוב, יש משהו שלא אמרתי לכם, אוקיי? הוא חלק מחצי האי, אנחנו נצטרך לנתק אותו מחצי האי. ברור. זה פשוט אומר לחצום מסביב לכל הנחלה שלו. מה? כן. וואו, בוא נעשה את זה. טוב, אז אני הולך להתחיל עם זה. אתה מוזמן להצטרף אליי. ותודה שהייתם. זהו, זה כל הישיבה. תודה לטימלס וחבי שהצטרפו. זה סרט מוזר, לא הבנתי כלום. ביי. כן, אבל אהבתי את הפרסומות בהתחלה. אוקיי, חבר'ה, עשינו את זה, וואו, זה לקח
יותר מדי זמן. הפרדנו את ליאורצ'יק בעצם מחצי היטובוף, ובאימי שלו כרגע. חצבתי את כל זה, למזלי חווי עזר לי. ועכשיו ליאורצ'יק רשמית, כבר לא חלק מברה, ולא חלק מחצי היטובוף. עכשיו, אני לקחתי את כל הגם פאודר שנשאר בחווה, החווה הראשונה של הקריפרים, של ליאורצ'יק פוצץ, ויש לי את זה פה. אז יש לי מלא זיקוקים, יש לי מלא גם פאודר, ואני רוצה להראות לכם רגע את החווה החדשה שעשיתי של הקריפרים. אני לא יכול להראות איפה זה, מטעמי בטיחות, אני לא סומך על אף אחד, אנשים פה מגלים והשתמשו ויגנבו מהחווה, אני לא רוצה שזה יקרה. אז אני הולך לשם זריז, בום, אני פה, אוקיי, אני מקווה שאף אחד אין לו מושג, לא יודע, אולי לפי הקירות הוא מזהה איפה זה, אני מקווה שלא. יצא, זו החווה החדשה, החווה השלישית כבר, הספונר השלישית, אני צריך למצוא, כדי לעשות חווה של קריפרים. זה עובד מאוד פשוט, הקריפרים מופיעים פה, בספאונר קריפרים יש לנו כאן, מים זורמים, מעיפים את הקריפרים לשם למטה, אם אני יכול לשפור פה בלי לפוצץ הכל, אוקיי, מעיפים את הקריפרים לפה, הקריפרים אחרי זה זורמים פה, במים האלה לכאן, זה מעיף אותם למעלה, הנה קריפר, במעיף אותם למעלה משהו כמו 20 במשהו בלוקים, ואז הם נופלים פה, ויש לנו פה כבר מלא גם פאודר, משום מה גלווינסק, כי מופיעים פה טיונונים כל שנייה, בוא נראה אם נופל פה איזה קריפר, הנה, קריפר נפל, אני פשוט מרביץ לו, באמת, לקח 3 מכות משום מה. וזהו, חוות הקריפרים עובדת. אתם בטח שואלים את עצמכם, למי שלא מכיר, איך עובד הקטע הזה, שיש לי ספאונר של קריפרים. אז זה מאוד פשוט, בעולם סורבייבל רגיל אי אפשר להשיג את זה, אבל כן יש ספאונרים מפוזרים בעולם, ופה בסולאריס יש לנו כל מיני וילג'רים מוזרים של דנישי, כמו ביצלח סנגל סנאט שנכנס בדיוק לישון, תקום רגע, הנה. הוא מוכר בעצם ביצים של חיות. יש פה כל מיני סנואו גולם, איירון גולם, ותמורת סולארים הוא מביא לנו את הביצה. אני השתמשתי בביצה כדי ללחוץ איתה על הספאונר, והספאונר הופך להיות של המוב של הביצה, כמו ביצת קריפר. וככה יש לי בעצם ספאונר של קריפר. עכשיו יש לי עוד חווה ממש מגניבה שאני רוצה להראות לכם. גם עליה אני לא יכול להראות איפה זה, אני מצטער באמת, אבל אנשים צופים, לא יכול להראות את זה. והנה אנחנו פה בחוות האיירון שלי. שימו לב, איירון גולם הולך למותו. ביי. יש לנו פה ספאונר של איירון גולמים. וזה עובד כמו הקריפרים, מופיעים כאן, נופלים לפה, רק שפה יש לבה וזורג אותם. זה לא חוות אקספי, זה לא נועד להשיג אקספי. אני חושב לעשות את זה גם עם הקריפרים. יש עכשיו חוות אנדרמנים. ויש לנו פה איירון שמוסים. צריך פשוט לעמוד פה הרבה זמן כדי שהם ייצרו כמות נכבדת של איירון. אבל זה עובד יותר מהיר מחוות איירון רגילה. כמו החווה הזאת פה בתל אביב 2. זאת חווה נחמדה, אבל לוקח הרבה זמן לבנות אותה. מופיע איירון גולם פעם בהרבה זמן יחסית לספאונר. הנה יש פה בדיוק איירון גולם. וגם פה כזה שיופיע צריך להיות באזור. יש להם הרבה איירון? גם אין להם יותר מדי. אגב כן, פה זה תל אביב 2, זה הרבה שלדים של מבנים. אין פה שום דבר גמור כרגע. וסתם לצורך ההשבעה, בואו תראו איך חוות קריפרים בלי ספאונר נראית. זה הדבר העצום הזה שאתם רואים פה. זה פשוט למי שמתקמצן למצוא ספאונר ולקנות ביצה. תמיד אפשר לעשות כזאת חווה. אבל גם, זה לוקח הרבה זמן לבנות את זה, זה לא מייצר כזה הרבה כמו ספאונר. וכן, עכשיו שיש לנו אליטרות, כולם רוצים להשיג גם פאודר, אז אני צריך למכור בקרוב לעשות מזה מלא כסף גם. כרגע המצב הכלכלי שלי הוא די סבבה, יש לי כמעט סטאק. וזה הכל לסרטון הזה, אני מקווה שאתם תתנו לייק ואתם רוצים עוד פרקים, בין נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.